טוב, שלום, תודה רבה על ההזמנה. אני מאוד שמחה להיות איתכם היום, ומזל טוב על התרגום, ותרגום מדהים. תודה רבה יהודה ויוני ועל העבודה המצוינת. את האמת, אני קראת את הרומן כבר כמה פעמים, ודיברתי עליו כמה פעמים, וכל פעם אני כאילו מנסה לחשוב מחדש איך אפשר לגשת לדבר על הרומן הזה, איך קוראים אותו. מבחינתי אני מסתכלת עליו כאילו אני מסתכלת על, לא על ספר אחד, אלא על מקפץ גדול של ספרים ביחד שאפשר לקרוא אותם בכל מיני צורות. הרי זה ספר על הנכבה, וזה ספר על הפלסטינים בישראל, וזה ספר על השתיקה, וזה ספר על לד, וזה ספר על נוכחים נפקדים ועל נפקדים נוכחים, וזה ספר, זה ספר שיש פה שכבות מעל שכבות מעל שכבות מעל שכבות. זה ספר גם על התרבות הערבית וודח אל-ימן. אפשר באמת לקרוא אותו בכל מיני צורות. צריך להתייחס אליו בתור קולאז' שמפגיש זהויות ומפגיש את הלימינליות של הפלסטינים בישראל. אפשר לראות אותו בכל מיני צורות. אחת הצורות הכי מעניינות מבחינתי, אפרופו מה שדיברת פרופסור צמרמן על השואה, זה התחושה לפחות שהייתה לי כשקראת את הרומן. התחושה הראשונה הייתה, יש בזה תחושה של שואזציה, אם אני רוצה לקרוא לזה בשם מסוים, של מה שקרה ב-48, ובדרך כלל אני אישית, אני לא מרגישה נוח עם השואזציה הזאת, עם ההבנייה הזאת של הנכבה כשואה. אבל זה באמת היה רק במבט ראשון. כשמסתכלים על זה יותר, אני חושבת שיש פה מהלך שהוא בריליאנט מבחינתי, שזה ההפגשה בכוח של הנכבה והשואה, ואפשר לקרוא את זה בתור העמדת, או העמדת הנכבה מול השואה, בה הנכבה מסתכלת לשואה בעיניים. היא מסתכלת אליה אל השואה בעיניים, אל העיניים, ממש מבט חודר, והיא מתחקרת אותה ומספרת לה. מבחינתי, אם אנחנו מסתכלים עליה, על הספר הזה, בתור מפגש שבו הנכבה מדברת לשואה, על החוויה שלה, אפשר לראות אותו ספר פורץ דרך. כי על הקישור הזה, אני פעם עמדתי פה ודיברתי על המפגש הזה לקראת ספרו של בשיר ועמוס, על המפגש הזה בין הנכבה לבין השואה. ואמרתי שזה מפגש כל כך טעון וכל כך קשה, כי אנחנו מפגישים אנשים שבאים עם מטענים מאוד חזקים, ואנחנו רוצים לנסות לנטרל במידה מסוימת את הטעינות הזאת. אבל נחשוב על זה עוד הפעם, ללא השואה, ספק אם הנכבה הייתה מתרחשת. ובהקשר הזה, העמדת הנכבה בתור, בתור סובייקט, נעשה לה אנשה מסוימת, שמסתכלת אל השואה גם בתור סובייקט, כן? ומדברת איתה, ומקיימת איתה דו שיח על מה שקרה לה, אני חושבת שיש בזה פריצת דרך. ומהנקודה הזאת אני חושבת שכדאי לנו לקרוא את ילדי הגטו. לא מהנקודה שבו שני סיפורים מנסים להתחרות מי קורבן יותר, כי אנחנו מפשלים בגדול אם אנחנו רוצים לקרוא את זה בצורה הזאת. הדבר השני שרציתי, אגב זאת הייתה הערת שוליים, אבל אני עכשיו אתחיל. אני רציתי, זאת הערת שוליים שחשבתי עליה, אני רציתי דווקא להתחיל עם כמה ציטוטים, עם שני ציטוטים ושני סיפורים. ציטוט אחד ממשה דיין, שהיה מפקד
של הכוחות שכבשו את לוד. הוא כתב ב-1951 תיאור למערכה של לוד, ופרסם בכתב עת מערכות, והוא כותב: באוזניים הדהדו רבבות הכדורים שירינו בלוד. בבית החולים נשארו הפצועים קשה. הפצועים פצעים קלים נחבשו, והמשיכו איתנו. מצב הרוח היה מרומם והלב בעם בגאווה. דפקנו את לוד. כן. זה משה דיין, וזה כאילו, זה כתוב, זה לא, אני לא מביאה משהו מאצלי. והציטוט השני, תודה לרעף שיושן בו, הוא של, כן. שהביא את המאמר, אנחנו תרגמנו ופרסמנו בקדאיה, של אריה שביט, שפורסם ב-2013 ב-The New Yorker. והוא כותב, אני מתרגמת, הוא כותב: האמת שהציונות לא יכלה לסבול את העיר הערבית לד. מההתחלה נוצר ניגוד בין הציונות ללד. אם הציונות נועדה להתקיים, לד נועדה להיעלם, ואם לד נועדה להתקיים, הציונות נועדה להיעלם. כאילו מין יחסים דיאלקטים מעניינים בין מי ייעלם ומי יתקיים. והפירושים השונים של זה. טוב, נלך לשני סיפורים, יותר מחממים את הלב הסיפורים. אולי על שווים ושווים יותר יהודה. זה קצת מתקשר למזרחים ולעיראקים. נעשה את הקישור. הרומן שווים ושווים יותר הוא הרומן הראשון שפרסם סמי מיכאל בעברית ב-1974. והוא מספר את הסיפור של החיים במעברות. את החיים הקשים, את ההזנחה, את כל, אני חושב, אני מניחה שרבים מכם קראו את הספר הזה. אגב, הספר מספר את הסיפור של המעברה חירייה. כן. אתם יודעים מה זה חירייה? מישהו יודע מה זה חירייה? מה זה? אל-חירייה. כן, חירייה היה כפר פלסטיני שב-1948 נהרס, חיו בו בערך 1,400 אנשים, לפי וליד אל-חלדי. נהרס ב-48, ועל השטח חוקמה המעברה של מהגרי עיראק. לאורך כל הסיפור, אנחנו, שיש שווים ויש שווים יותר, יש את השווים יותר את האשכנזים, ויש את השווים שהם המזרחים, ויש הבלתי שווים שהם בכלל לא מתקיימים בסיפור הזה. יש את השכבה שהיא מתקיימת מתחת למעברה, שאנחנו לא יודעים עליה כלום במשך כל הסיפור הזה. לא רק זה, יש לה להיסטוריה דרכים משלה. ב-1972 אני חושבת פורקה המעברה, כן, והועברו כל המזרחים לכל מיני מקומות קבע. בצד אחד של המעברה, בצד אחד של הקרקעות של הכפר חירייה, התקיימה גם מזבלת חירייה. עכשיו, אם אנחנו מכירים את האזור הזה, אנחנו יודעים שכמעט 99.9% מהשמות של כל הכפרים באזור הזה נמחקו גם מהזיכרון הקולקטיבי הישראלי. הם לא מתקיימים, אבל נשארו שני מקומות שאנחנו יודעים את השם שלהם טוב מאוד בעברית. אתם יודעים מה זה לצד חירייה המזבלה, מה נשמר? אבו כביר, כן, שימור מאוד מעניין של מזבלה ושל מקום של מוות. זה שני המקומות שנשמרו השמות שלהם בערבית. ההיסטוריה מעניינת, למה? כי אחרי שפרקו ב-72 פרקו את המעברה, ב-1998 המזבלה הפכה להיות מטרד מאוד קשה, גם למטרד סביבתי שמפריע גם לטיסות של נתב"ג. ואז הוחלט גם לסגור את המזבלה. סגרו את המזבלה, ומעל מעל המעברה שהתקיימה על הכפר, על חורבות הכפר, ומעל המזבלה שהתקיימה גם על האדמות של הכפר, הוקם פארק חדש ב-2004. אתם יודעים מה קוראים לו? זה יכול לספר לכם משהו על יחסי הכוח שמתקיימים ועל המחיקה ועל הבנייה? תסיקו את המסקנות לבד. אוקיי,
אז זה כמה, כמו הסיפור עצמו, כמו הרומן עצמו של אליאס חורי, שבו קולאז' שהוא רץ בין, או שהוא מטייל בין וודח אל ימן והשתיקה, והניסיון לספר את הסיפור של וודח אל ימן מתוך הקופסה, שהוא יודע שהוא מת, ומתוך הסיפור הזה של חיריה ואבו כביר, שהם במידה מסוימת נמצאים בתוך הקופסה, כן? האם ניתן לספר באמת את הסיפור של האתרים האלה? איך אפשר לספר את הסיפור של הנקבה כשאנחנו חיים עדיין את הנקבה בצורה יומיומית? אגב, אנחנו אוהבים, אתם רואים אותי יושבת פה, מדברת, לא יושבת, עומדת ומדברת. אתם אומרים, אללה, הפלסטינים יש להם את הכוח לבוא לבנליר, הנה מופיעה אישה מספרת את הסיפור של הנקבה. אני יצא שיש לי אפשרות לעבור את המחסום ולהגיע לבוא, כן? אבל אני יודעת שמאות אלפים, אפילו אם הם חולי סרטן, סופנים, סופנים, לא יצליחו לקבל את הטיפול, והם ימוגו וימותו במקום שלהם, כי אסור להם לצאת מעזה. ואני יודע... כן. ושוב, האם אפשר לספר את הסיפור של הנקבה, שאתה חי את הנקבה? אני לא חושבת שזו שאלה, ואיך אפשר לספר את הסיפור שלה? הנקבה כן מתמשכת, אבל הנקבה, במה שקרה בעיקר ברגע השיא שלה, השאירה הרבה עקבות, מעבר לטרגדיה המתמשכת של הפליטים שחיים במחנות הפליטים. בארץ הזאת השאירה חורבות שהן המפה הפלסטינית, שדרך הסיפור שלה להפוך את החורבות של 500 כפרים ושל כל המקומות בערים, שאנחנו לא יודעים את השמות של הרחובות, הכבישים, השכונות. רק אתמול יוני דיברתי על הכפר שלנו, שפתאום יש לנו יער זמר במקום השמות שאנחנו מכירים אותם מסביב לכפר, כי הקרן קיימת שינתה את השמות ליער זמר. אפשר להתייחס לחורבות של המקומות האלה בתור הארכיון הפלסטיני, דרך דברורו, דרך הסיפור של הבתים בוואד סליב שנסגרו ב-48, של הבתים שעדיין אפשר למצוא את השאריות שלהם בכביש 6 בצדי הדרך, לספר את הסיפור של מה שהיה, כאילו להציל דרך החורבות עצמן ולסרטט מחדש את הסיפור שהיה. זה אחד הדרכים שבה אפשר לספר את הסיפור של הנקבה, שעדיין מתמשכת שוב, אבל גם להפוך את השתיקה לכלי, כאילו, לדברר את השתיקה על מנת להפוך לכלי של התנגדות, כי יש הבדל בין שתיקה לבין השתקה. מה שקורה פה זה השתקה, וזה השתקה כתעשייה, יש תעשייה של השתקה, כן? ויש שתיקה שהיא מתוך מחאה, או מתוך השפלה, או מתוך תחושה של חוסר אונים, כן? או מתוך כאב, ומתוך דמעות. והשתיקה של אדם דנון היא מתוך דמעות, היא מתוך כאב. את השתיקה הזאת, לדברר אותה, לתת לה להיות קול של מה שקרה, היא דרך גם של התנגדות. עכשיו, עוד נקודה, ובזה אני אסיים. אחת הבעיות שאנחנו פייסינג, כשאנחנו כותבים על הנקבה, אני מדברת על הדור הפלסטיני שכותב, אני אחת אלה שכותבת הרבה על הנקבה, זה הרצון לכתוב סוציולוגיה ואנתרופולוגיה מצד אחד, אבל התקיעות הרגשית שלנו במקום הזה, כי החוויה היא מתמשכת. הסבל הוא יומיומי, אתה חווה אותו כל יום דרך הסיפורים של החברים שלך ודרך החיים האישיים, כן? מה עושים במצב הזה? נדמה לי שבמצב שבו טרגדיה היא מצב מתמשך ומתהווה ומתייצר מחדש, כן? העמידה או הפוזישנינג, yourself,
על הקו בין כתיבה אקדמית לבין כתיבה פואטית, בין כתיבה ספרותית לבין ניתוח סוציולוגי. להיות ממש על הגבול היא הדרך היחידה שמאפשרת גם לצלול לעומק הרגשות, שהם דבר חשוב ביותר ביצור החוויה, לבין התיאור הסוציולוגי כביכול יותר קר של המציאות הקיימת. ובזה אני מסיימת. תודה רבה.